זוהי אזעקת אמת, וכדי להבין עוד, אני שמחה להזמין את פרופסור גילה שטופלר. היא דיקנית הפקולטה למשפטים במרכז האקדמי למשפט ולעסקים, והיא נציגת פורום המרצות והמרצים למען הדמוקרטיה. בבקשה. ערב טוב, קפלן. ביטול עילת הסבירות הוא עוד פרוסה עבה מאוד ביישום המהפכה המשטרית בשיטת הסלאמי. הממשלה מדברת על ריכוך הרפורמה, אבל האמת היא שהסעיף שחבר הכנסת רוטמן הביא לוועדת החוקה זהה לגמרי לסעיף שהוצע לפני 6 חודשים. הסעיף אוסר על בית המשפט לתת צווים נגד הממשלה, ראש הממשלה, שרים או נבחרי ציבור אחרים בנוגע לסבירות החלטותיהם, גם אם ההחלטות שהחליטו הן בלתי סבירות באופן קיצוני. אין אח ורע לסעיף חוק כזה בשום מדינה דמוקרטית. אין שום מדינה דמוקרטית בעולם שאוסרת בחוק על בית המשפט לבחון את סבירות ההחלטות של הממשלה והדרג הנבחר. למה עילת הסבירות היא כל כך חשובה? כל ממשלה עושה אלפי פעולות כל חודש. לפעולות האלה יש השפעה דרמטית על החיים של כל אחד ואחת מאיתנו. בכל מדינה דמוקרטית חייב להיות מנגנון שמאפשר פיקוח על הפעולות האלה, שמאפשר למנוע מצב שהפעולות האלה יעשו באופן בלתי סביר או בצורה מושחתת. את זה הממשלה רוצה לבטל, את המנגנון הזה. הם אומרים שהם רוצים לבטל את עילת הסבירות כדי להגביר את המשילות. אבל הממשלה בישראל היא הממשלה החזקה ביותר בכל העולם המערבי. רק בישראל אין שום בלם בפני הממשלה, למעט 2 בלמים חלקיים: בית המשפט העליון והיועצים המשפטיים. ביטול עילת הסבירות יאפשר לפגוע אנושות בשניהם ולהשאיר את הממשלה לפעול ללא כל בלמים. כמו שהשר קרעי הסביר לכולנו, ביטול עילת הסבירות יאפשר סוף סוף לממשלה לפטר את היועצת המשפטית לממשלה. היועצת המשפטית לממשלה היא היחידה המונעת היום התפרקות מוחלטת של הממשלה מחובתה הבסיסית לפעול לפי החוק.
תבוטל עילת הסבירות, בית המשפט לא יוכל למנוע את פיטורי היועצת. לא תהיה שום דרך חוקית אחרת למנוע אותם. ביטול עילת הסבירות גם יאפשר לממשלה סוף סוף להחזיר את חבר הכנסת דרעי, עבריין מורשע, לכהונה כשר בממשלה. ביטול הסבירות יאפשר לממשלה ולשרים למנות את מי שהם רוצים, לאיזו משרה שהם רוצים, מינויים מושחתים של שמור לי ואשמור לך, מינויים של בני משפחה ומקורבים חסרי כישורים, ללא שום מעצורים. אבל ביטול עילת הסבירות יעשה יותר מזה. הוא יבהיר לבית המשפט שעדיף לו לא להתעסק גם עם סבירות של החלטות שפוגעות ישירות בזכויות האדם של כולנו. למשל, אם הממשלה תחליט להוריד תמונות של נשים מכל הפרסומים הממשלתיים, לא יהיה מי שיעצור אותה. אם שר החינוך יחליט לתת העדפה תקציבית לבתי ספר שלא מלמדים ליבה, או שהממשלה תחליט לתת הנחות מפליגות בארנונה רק למי שמתגוררים בשטחים, אי אפשר יהיה למנוע את זה. רק לממשלה שמתכוונת לפעול בצורה בלתי סבירה לחלוטין יכולה להיות סיבה לבטל באופן כל כך גורף את עילת הסבירות. אסור לתת לזה לקרות. תודה רבה.